Luna felag, ir meškelė lejūna, bet sat kal jūnaf, jūnaf, jūna felag. האביב מגיע, ואנחנו הולכים עכשיו כולנו ביחד לפתוח את השער של האביב בתוכנו. האביב, המילה אביב מתחילה באות א', האות א', לפי ספר יצירה, ממוקמת לנו פה, בבית החזה. אני רוצה שכולנו ניגע פה. זה המקום שאנחנו רוצים לפתוח. כמו שהאלף נראית, אנחנו פותחים את הידיים כלפי מעלה, וגם את הרגליים אנחנו פותחים כלפי מטה. והאלף נוגעת בקדימה, בואו נעשה את הקדימה האינסופי, אין סוף פה. הלך אחורה, גם כן אין סוף. מאחורי הגב שלנו נמצא אין סוף. למעלה, תסתכלו על השמיים, אין סוף. למטה, מפה, גם כן יש אין סוף. זה מאוד מאוד דחוס. האדמה דחוסה, אבל אם אני יורדת למטה, למטה, בסופו של דבר אני מגיעה לשמיים שנמצאים למטה. אז בואו עכשיו נסתכל, וגם ימינה ושמאלה. זה הכל אין סוף. אין סוף אחד גדול שאנחנו נמצאים בתוכו, והמרכז של האין סוף הזה הוא בית החזה, האלף. בואו נרגיש את זה. רק לנשום, אתם יכולים לזוז קצת ולהרגיש את עצמכם תלויים בתוך האין סוף. כל השאר זה אשליה. האלף, כאשר אני לא מניעה אותה בתנועות, היא שקט. גם השקט אוגר בתוכו את כל הצלילים שבעולם. בואו, כל אחד מאיתנו מרגיש את השקט ואת הרוח הזאת שנושבת כמו הבל פה, הבל הפה הענק. העולם כולו הוא פה ענק. אנחנו פה בתוך פה. תרגישו את זה. אני רוצה שעכשיו ניקח אוויר מהאף, מהנחיריים. נוציא את האוויר בהבל פה מהפה שלנו ונרגיש את ההקבלה בין הבל הפה של העולם, של היקום, לבין הבל הפה שיוצא לנו מהפה. ניתן שאיפה. אוקיי. כאשר אני לא מניעה את האלף, זה השקט. השקט האינסופי. כאשר אני מוסיפה לה תנועה, בוקע לו קול.